משפטים, יונה, פרק ג' לפי הפשט. רק נזכיר, פרק ב', פסוק י' האחרון, ואומר השם לדג ויקה את יונה אל היבשה. כמובן שהדג לא בא לטרוף את יונה, אלא הקדוש ברוך הוא שלח אותו לשמור אותו, כן? לשמור את יונה, לשמורו בים. אפילו שיונה לא מילא את פקודתו של קודש הברוך הוא, על כל פנים, השם שולח את הדג להציל אותו, וכעת הוא נדרש להקיא את יונה אל היבשה. לא ברור איך, איכן הוא הקיא את יונה. יש מפרשים אומרים שהוא הקיא אותם בסוריה, יש כאלו אומרים בארץ ישראל, יש כאלו אומרים בספרד. על כל פנים, לאחר שיונה מתאושש מכל הטראומה הזאת, הוא, הקדוש ברוך הוא שולח אותו שנית לנבא אל נינווה, וכמובן הוא הולך בשליחותו של הקדוש ברוך הוא, וגם הנבואה פועלת את פעולתה לטובה. אנחנו מתחילים פרק ג', ויהי דבר השם אל יונה שנית לאמור, קום לך אל נינווה העיר הגדולה, וקרא אליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליך. השם שוב קורא לו למלא את אותה שליחות. ויקום יונה וילך אל נינווה כדבר השם. רבותיי, רק שתדעו, מהחוף עד נינווה זה חודשים של הליכה בזמנם, כן? חודשים. לכן אנחנו עוד מעט נראה שנעשה לו נס, אבל כל פנים זה היה רחוק מאוד. בדרך הטבע המסע היה צריך להיות לפחות כמה חודשים. ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוקים מהלך שלושת ימים. ראיתי כמה מפרשים שאומרים שהחומה הייתה 12 קילומטר, החומה, כן, הסתראה, כן, זאת אומרת, היקף חומותיה של העיר הייתה 12 קילומטר, והשטח היה 7.5 קילומטר מרובע, היות ולא היה בנייה לגובה, רק לרוחב. על כל פנים, היא הייתה עיר גדולה בזמנם, ועל זה הדרך. ויחל יונה לבוא בעיר מהלך יום אחד, נעשה לו נס, במקום כמה חודשים, הוא מגיע תוך יום אחד, ויקרא את, ויקרא, כמובן הוא קורא את הנבואה שלו, ויאמר, עוד 40 יום, ונינווה נהפכת. תחזרו בתשובה, טוב. לא תחזרו בתשובה, תדעו לכם שהגורל שלכם הולך להיות כמו סדום, כן, העיר הזאת תימחק עם כל יושביה. ויאמינו אנשי נינווה באלוקים, ויקראו צום, וילבשו שקים מגודלם עד קטנם. כמובן, הנבואה ששמעה יונה, הם האמינו ליונה הנביא, וכמובן הם אוספים את כל העם, והם לובשים שקים, זה איזה הרי גס שנעשה משיער של צמר עזים, וזה מבטא כמובן אבלות וכניעה, וזו הייתה בעצם התגובה הראשונית. הם ניסו לעשות ככל יכולתם כעת לשוב אל הקדוש ברוך הוא. יונה ממשיך להסתובב בחוצות העיר, עד שהשמועה מגיעה גם אל המלך. ויגע הדבר אל מלך נינווה, ויקום מכיסאו, ויעבר את הדרתו מעליו, ויחס שק וישב על ההפך. כמובן שהדברים מגיעים אל מלך נינווה, והוא קם מכיסאו, כן, יש כאלה אומרים שהוא ראה את יונה הנביא, ואמרנו שיונה היה דומה למשה רבנו, ואמרנו את זה בהתחלה בהקדמה, ופרו היה בעצם, זה היה מלך נינווה, הוא חי הרבה שנים, השם רצה שהוא יפרסם את הנס, על כל פנים הוא היה מלך נינווה, וכמובן שהיות והקדוש ברוך הוא צר את קלסתר פנים של יונה כשל משה, הוא קם ומכיסאו, וישר מעביר את הדרתו, את גלימת הפאר שלו, וכמובן ביחס שק, הוא התכסה בשק, וישב על ההפך, גם זה מראה על סימן אבלות. ויזק את שריו כמובן ואנשיו, ועכשיו הפסוק ממשיך. ויאמר בנינווה, כמובן הוא, אחר שהוא מכנס כל השרים, ויאמר בנינווה מטעם המלך וגדוליו, הוא נותן פקודות ממועצת שריו ומתכנסים כמובן, ועושים דברים ברורים, איך אפשר לחזור בתשובה, מה לעשות, וככה הם אומרים לכל העם, לאמור, האדם והבהמה, הבקר והצאן, אל יטעמו מאומה. אסור לתת גם לבקר, גם לבהמה, לא לטעום כלום. גם הם הולכים לצום. אל יראו, כן, הכוונה הבהמות בשדות. ומים אל ישתו, כיוון שהעיר כולה עומדת להפך, ולא רק בני האדם ייפגעו, יש לגייס גם את הבהמות, את כולם, על מנת למנוע את האסון. ויתכסו שקים האדם והבהמה, ויקראו אל האלוקים בחוזקה. כמובן, הבני האדם קוראים אל האלוקים בחוזקה, בתחנונים, מעומק ליבם, מתוך התרגשות. וישובו איש מדרכו הרע, אנחנו מדברים על גויים רבותיי. כן, כל אחד מתקם את הפגמים שלו,
ממה? וישוב איש מדרכו הרעה ומן החמאס. כתוב מן החמאס, סימן שהיה עוד עבירות קודמות, אבל החמאס זה, איך אומרים, החותם של הגזרה. וכמובן, ניצלו מן החמאס שהיה בכפיהם, כמובן החזירו את כל מה שגנבו, כל אחד. תדעו לכם שאדם שרוצה לחזור בתשובה בעיקר, זה הגזל, והחמאס שעשה בצעירותו, יסמן לו, ינסה לזכור את כולם, יש פתרונות, כן, אם הוא גנב מציבור כמובן, אז כמובן, נתנו פתרונות בקבוצות וכו' וכו', אתם כבר למדתם את השיעור איך לפתור את כל הבעיות, על כל פנים, יש פתרונות, בעיקר להינצל מן הגזל, מן החמאס, אשר בכפיהם, זה הכי חשוב, גם בעלי העון ששם, שרים וכולם, כל מי שלקח שוחד, החזיר, כל מי שגנב, וכו' וכו', אין כל אחד שמסתרע על השני, ולקח כל מיני גזלות וגנבות, יחזירו, וזה העיקר גם בחזרה בתשובה, להחזיר את הגזלות. אחרי זה אדם עולה למעלה, הוא צריך להתגלגל, כל מיני גלגולים שעול שחיות, או כל מיני, כדי להחזיר לאדם שהוא גנב את הגזל, והצער הוא גדול, כמו שכותב הארי, ועל זה הדרך. על כל פנים, כך הם אמרו, אם אנחנו נתקן את דרכנו, מי יודע? ישוב וניחם, אולי הקדוש ברוך הוא ישוב וניחם, והכוונה ניחם וזה יחזור, כן? יחזור באלוקים, ושב מחרון אפו, מכעסו ולא נובד. המלך מציבה על תיקון כמובן גורף של כל העיר, וכל יצור חי שנמצא שם, גם הוא היה צריך להשתתף באותו מעמד, באותו חזרה בתשובה. על כל פנים, רק סיכום קצר, בעקבות קריאתו של יונה רבותיי, כל אנשי העיר מזדעזעים, גם המלך והשרים שלו מסכימים ומכריזים על תהליך של תשובה שיכלול את כל החיים בנינווה, עושים מהפך שלם ועל זה הדרך. וירא אלוקים את מעשיהם כי שבו מדרכם הרעה, וינחם האלוקים, כדי שהוא חוזר בו, וינחם האלוקים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה. כן? הקדוש ברוך הוא לא רוצה פורענות, אפילו שהם גויים. כן? הקדוש ברוך הוא זה העיקר, זה לתקן את המעשים. ואדם שמתקן את המעשים, זה משפיע על, כמובן, על כל הגזרות שנגזרים עליו משמיה. לכן גם על העיר הזאת, זה השפיע על ביטול רואה הגזרה שלו. ולכן גם יהודי צריך ללמוד מפה. כשהוא רוצה, אדם צריך לעשות בתשובה, לשנות את המהות שלו. בעיקר כובע, ציצית, פאות וזקן, לשנות את המהות שלו, לעבוד על מידות, ועל זה הדרך. יהיה רצון שנזכה לביאת משיח צדקנו, נזכה לתקן, להתקדש ולהתעלות, אמן כן יהיה רצון.